It's all out on the old railroad. It's all out on the sea. It's all out on the old railroad as far as I can see. Rootalad roadie, Rootalad roadie, Rootalad roadie, her old gray goose is dead. אני רוצה לפתוח ולומר שאני נורא מתרגשת כי זה המופע הראשון שלי עם החומרים האלה, עם הרפרטואר הזה שאני חופרת בו ועוסקת בו ודשה בו למעלה משנה. הוא מושתת על הדולסימר, זה דולסימר הרים. איך הגיע הכלי הזה לתודעה הציבורית האמריקאית? הסתובב איזה אתנומוזיקולוג אחד בשם אלן לומקס. הוא הגיע להרי הפלאצ'ים בקנטקי, במקום שנקרא וייפר, ושם הוא פגש את המשפחה הזאת, והייתה שם את ג'ין ריצ'י, צירונת יפהפייה, עם כל פעמונים, והיא שרה לו, והוא אמר לה, אני הולך להקליט את כל מה שאת מכירה. הראשונים הם היו כל כך גסים שגם לא היו פרט שלמים, היה פה מין חתיכת ברזל כזה, והמפרט שג'ין ריצ'י השתמשה היה נוצה של אבד. No, sir.